נמאס לכם לשבת בסלון ולהתלונן כמה קשה ובלתי אפשרי בישראל? יאללה, בואו לקוסטה ריקה. ברוכים הבאים לפודקאסט הצוורלינגים בקוסטה ריקה. אני מירב צוורלינג. ואני רועי צוורלינג. ואנחנו נשתף אתכם בחוויית הרילוקיישן שלנו. אם בא לכם לחיות בלי לחץ, ואתם בטוחים שאפשר אחרת ולא יודעים איך, אז הגעתם למקום הנכון. שנה טובה, לכו חבר'ה. תדעו, אולי עוד רגע ואתם פה. פליס אניו נואבו. אנחנו מקווים שאתם בטוב בכל התקופה המשוגעת הזאת שעוברת על כולנו, במיוחד בארץ. ממש הימים הנוראים. לגמרי, כן. אבל כנראה יש סיבה לכל דבר, וגם את זה נצטרך לעבור, והעם שלנו כמו תמיד יצליח, ואני אגיד את מה שאני אומר בסוף כל פרק, בהתחלה הפעם, כוחנו באחדותנו, לא יעזור. אנחנו נהיה מאוחדים, האויבים שלנו בכלל לא, הם יפחדו מאיתנו, הם לא יהיו קיימים. אנחנו צריכים, והנה שנה חדשה באמת, להתרכז באהבה, בחמלה, ולבוא נקים כמה שאפשר. אני יודע שזה קל להגיד את זה, ליישם את זה. נעשה את הכי טוב שאנחנו יכולים. תמיד. כן. אז על מה נדבר היום? חשבנו לדבר על איך חוגגים חגים בחול. כן, איך זה רילוקיישן. להיות קצת רחוקים מהמשפחה. האם הקהילה היא המשפחה החדשה? האם יש דבר כזה קהילה? אם יש דבר כזה משפחה. אם יש דבר כזה. אנחנו באמת, כנראה שכל התקופה, ראש השנה, הכל זה נורא מציף. היה לנו אירוע, אפשר לחשוב, אירוע. אחת החברות פה בקהילה שהייתה פה הרבה זמן, היא עזבה חזרה לישראל, ואנחנו שומעים שיותר ויותר ישראלים שהגיעו לפה בשלוש שנים בתקופה שלנו, כבר לא נמצאים פה, וממש נשאר גרעין קטן ומצומצם. הגענו לפה בעצם לפני שנה וחצי, והייתה ממש קהילה, היו משפחות. הגענו לפה לאסטריוס. כן, אבל אנחנו מדברים על הקהילה של חקו. כן, אבל לא רק בכל בואי נגיד בכל האזורים שבהם היו, שמשפחות הגיעו, במיוחד אז זה היה הטבום של הקורונה שהרבה הגיעו, הרבה לא נמצאים פה. וזה, אנחנו כבר מדברים על הדברים האלו, זה לא משהו שהוא חדש, אבל אנחנו נראה איך אנחנו משחקים עם הנושא הזה ועם נושא החג וחיבור לקהילה, כי אני מבחינתי, כשאני הבנתי, עוד פעם, זה לא שעכשיו היינו בסטיז היא הייתה חלק מהקהילה, עוד פעם, גם בתוך הקהילה יש כאלו קבוצות שמתחברים יותר, מתחברים פחות, לנו יש 5 ילדים, אנחנו גם לא גרים בחכו. זה לב העניין, אנחנו לא שם ביום יום. בדיוק. אז אנחנו כמו במושב כזה, זה כמו אנחנו במושב. ואנחנו קופצים לבקר. כן, אז אנחנו באים כזה בספיישל אוקייז'נס, או בחוגים של הילדים, או... אבל עדיין, אני דיברתי עם הרב, שאני מאוד אוהב אותו, הרב שלנו פה בחכו, ואמרתי לו, תשמע, בעיניי כל חבר קהילה שהוא עוזב, שהוא לא מסתדר פה למעשה בקוסטה ריקה, אני חושב שזה תעודת עניות. עכשיו, עוד פעם, אני לא בא ממקום של לשפוט. זה לא עניין של לשפוט, ואנחנו באמת התחלנו בזה שאנחנו באים בחמלה על הכל, אבל אני לא יודע, את האמת, אני לא יודע כמה היינו אנחנו, רועי ומירב, במצב שיש פה, את יודעת מה, היינו אולי בקריבים, כן, שהבאנו משפחה
ועזרנו לה מהמעט ידע שהיה לנו בתקופה וזה, אבל את האמת הם עדיין בקוסטה ריקה. עדיין, והם וקנו קנו שטח, שטח, אז ובונים. משהו שאולי אנחנו כן יודעים משהו טוב לעשות. גם החבר'ה והזוג הצרפתי, קריסטל ומהל. ששכנים שלנו, וגם הבאנו אותם לשכונה, וגם הקומפלקס שגרנו בו, וגם הם עדיין עד היום שם, אנחנו כן. בקשר, וכן, אז כן, הכי הרגיש משפחה, גם כן, היה אפשר לנו כל יום לבנות. שישי איזה 30 איש, בין נכון. 20 ל-30 איש, שרובם לא יהודים בכלל, שחגגו לשמוע איתנו קידוש ארוחת ולאכול את שבת, החלה כן, שלך. והתרגשו, וכן, התרגשו מהברכות, וזה היה אבל אני מדהים. אגיד לך משהו, שם שהיינו בקריבים זה באמת היה נדיר. פה בחכו יש כמה, לפעמים 3 מקומות שמארחים. כן, קהילה כזאת קטנה, ומאוד ועדיין, divided. כן, כן, זה קצת מזכיר את המצב בארץ, לצערי. אנחנו, זה לא שזה, גם אנחנו היינו יושבים עם חבר, אבל היינו יושבים איתו בגלל שזה היה קצת יותר אינטימי, אבל אנחנו אוהבים להיות בבית שלנו. כן. אנחנו גם משפחה גדולה, ולנסוע לחכו. גם משפחה גדולה, וגם בעונה הגשומה וגם לחזור כיף לנו בערב. לארח, זה חלק לארח, מאיתנו, כן, זה כיף, ואנחנו פה מארחים, אין שבת כן, שלא מגיעים אלינו. שבוע שעבר אצלנו שיש חבר'ה. פה זוג חבר'ה ממוצא רוסי שגרו בארץ, והם בכלל גרים בקנדה, וכבר 10 שנים, והם נכון. באו לפה והתארחו, וזה כיף, כן. זה היה מרגש אפילו. אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו באמת באמת לא יודעים, היה לנו שיחה על זה, על הקטע הזה של כמה אנחנו עוזרים, האם אנחנו יכולים לעזור יותר, דיברנו על זה שזה בסדר גמור, אנחנו לא בקטע של ביקורת, שיש ליווי לקוסטה ריקה או ליווי לכל מיני רילוקיישנים, שזה ליווי שעולה תשלום, זה בסדר, נותנים שם ערך והכל בסדר, אפילו בואו גילוי נאות, כשאנחנו לפני 1.5 שנה, היה לנו ייעוץ עסקי. יועצת עסקית, שאחד הפיבוטים, היא יצאה לי לבגדי ים, נכון, אז גם היא יצאה לנו לא, היא אמרה, כזוג, לקחת, כן. התחלנו את הפודקאסט, והיא אמרה, אוקיי, אז תלוו משפחות שהיא חזתה באמת שהולך להיות עוד לפני המלחמה, שהולך להיות בגלל כל הפילוג. אבל זה לא הביא יותר מדי לקוסטה ריקה. זה לא הביא יותר מדי לקוסטה ריקה, אני חושב שאנשים כבר מתחילים לשאול ולהבין שזה נורא יקר פה. כן, כן, הרוב מחפשים יותר פורטוגל, זול, יותר קרוב לארץ. או יותר קרוב לארץ, או יותר מסודר. כן. למרות שהיום דיברה איתנו מישהי שדווקא רוצה ארצות הברית. אבל מצד שני, זאת אומרת, אני הגעתי גם להבנה השבוע מבחינת משכורות, ידענו שפה המשכורות נמוכות בצורה מפחידה. זה לא מקום שצריך לבוא לפה כסחירים. כן, ויצא לי לדבר גם עם מישהו מקסים מהקהילה, במקרה הגעתי אליו, דרך הלינקדאין, שדיברנו עליו פעם שעברה. אז הגעתי באמת לבחור עם חברת אופנה, שהיא מאוד מאוד מזכירה את החברה שעבדתי בה בארץ, וממש עושים את אותם דברים, ואמרתי, וואו, אולי יש סיכוי שאני יכולה לעבוד עבורו ככה מפה, ולפעמים להגיע לפנמה, שזה ממש שטויות להגיע לשם מכאן, והייתה לנו שיחה מדהימה וזה, אבל הוא כזה, ואז הוא אמר, שאת ישראל, באה מישראל, אז זה ישר אומר לי יקר. ואז הבנתי שמעצבת תותחית שעובדת אצלו כבר 12 שנה, היא הרוויחה $800, שזה נחשב לאחלה שכר בפנמה, בקולומביה. אבל זה מרכז אמריקה. זה אפילו לא מכסה לנו את שכר הדירה. מה זה לא? זה לא מדגדג את שכר הדירה. אבל אנחנו במרכז אמריקה. וזה העניין פה. כאילו, אם אני מסתכל על כל העניין... לא, זה מה שרציתי להגיד, אבל לא סיימתי, סליחה.
שהמשכורת, ואז הבנתי בכלל שאומנם פה זה נמוך בצורה קיצונית, אבל גם באירופה אין משכורות כמו פה, וגם... תלוי איפה, ממי, תלוי איפה. לא, אבל המשכורות באמת הגבוהות בצורה בעולם, זה בישראל וארצות הברית. תלוי באיזה מדינה. תלוי באיזה מדינה, באמת. אני חושבת שבאירופה המשכורות יותר נמוכות, אבל הוא מקבל המון תנאים, שזה גם... התנאים הסוציאליים, בסדר, אבל גם זה בא לידי ביטוי ביוקר מחיה שהוא סביר, ובמחירי הנדל"ן, ומחירי הסחירויות. בסוף יש פה עניין יחסי. אבל אנחנו נמצאים במדינה שהיא מדינה מתפתחת. הדבר הכי זול פה, כנראה בקוסטה ריקה, כמו שאנחנו מדברים על זה כל הזמן, זה הלייבור, זה כוח העבודה. ולכן צריך באמת להבין ששוב פעם, ונגיד את זה כל הזמן כדי לעזור לכם, למי שמקשיב לנו שבאמת רוצה לעשות צעדים משמעותיים, להגיע לפה, קודם כל צריך להיכנס לכובע היזם, צריך להגיע לפה, וחשוב להבין את זה, בין אם אתם בעלי עסקים ויכולים להתנהל מרחוק, או לעבוד מרחוק, או כמו במקרה שלנו, שיש לכם השקעות, וההשקעות האלו מניבות לכם תזרים, ואז אפשר להסתדר. זאת אומרת תראו, יש תמיד בלנס כדי לשגשג, צריך, כמו בספר אבא עשיר אבא עני, צריך להיות בשני רביעים, ברביע של המשקיע, של ה-I, וברביע של היזם, של הביזנס אונר, שיש לו עסק שנותן לו תזרים. וחשוב מאוד להבין את זה, כי פה, במיוחד במדינות מרכז אמריקה, כל מיני מדינות מתפתחות כאלו, לצערי, אין דרך אחרת. אני מדבר על זה הרבה, אני כל הזמן שופך את זה. אני רוצה שהילדים שלי יגדלו עם עוד ישראלים, שהם ייהנו מהכל. אבל בסוף אנחנו ישראלים. אנחנו ישראלים. אני רוצה שהדלת תהיה פה פתוחה, כמו שהיא פתוחה תמיד, לא כמו... אפילו מרטין, שהוא חבר שלנו, אין פה שהרשת שם, הדלת אצלנו פתוחה. כן. הם תמיד אצלם הדלת סגורה. הדלת סגורה. לא, זה רוב האנשים זה בכללי, מנטליות זה משהו, אנחנו החריגים. אבל ככה זה גם בארץ. למרות שהמקומיים הפשוטים יותר, לא, המקומיים לעומת הזרים, הם יושבים בחוץ רוב היום, כאילו הם, כן. זה קטע מצחיק, לא הבנו את זה בהתחלה, שרוב המקומיים יושבים דווקא הבתים שלהם על הכבישים, על ההייווי ועל הקוסטנרה, שזה כביש החוף, וממש מוציאים כיסאות ויושבים על הכביש, רואים את המכוניות. זה היה מצחיק. לא, בכללי, גם בכפרים, כן. הם פשוט יושבים כולם יושבים בחוץ, כי יש להם כיסא, כמו שהיה לי בארץ קורסת הנקה, יש להם כזה. יושבים ומסתכלים. כן, בוהים. יפה. הם משקיעים יותר בחוץ, בכלל, גם הגינות שלהם, והכניסה לבית תמיד כזה מתוקתק, והבית יכול להיות זוועת עולם. והווילונות סגורים. וואי, והווילונות, כן, יש להם קטע עם חושך. זה קטע, אנחנו היינו... שלא יהיה אור, אני כאילו רק בארץ, עם מקום בלי אור, ועד היום אני בדיכאון עם הבית בלי אור. היינו אצל חברים, והם גרים באזור שווה, כאילו, שהבת היא חברה טובה של אביתר, הם ביחד בג'ודו, והאימא וגם אביתר כנראה מאוד רוצים שנעבור לגור לאדם. הם גרים בחקו, באזור ממש סבבה, והלכנו לראות שם הבית, ואז קפצנו אליהם, והכל היה חשוך. זה היה כאילו, הם מפחדים שהמטוס מלמעלה יראה אור כדי לדעת איפה להוריד את הפצצה. כן, מדליק האור מלאכותי, ואני, כשיש אור בחוץ ומדליקים אור מלאכותי, בכלל זה קשוח לי. אבל גם, כאילו, באותה נקודה, במשך למה שאמרת, זאת אומרת, גם כשהיינו שם, זה היה, כאילו, היה ברור שאנחנו צריכים לעמוד, ובאנו רק לכמה דקות, לא מציעים לך לשתות בחיים. לא קפה, לא כלום. אין כזה דבר.
וכאילו אפילו הם הכי נחמדים בעולם, אבל אין תרבות אירוח, זה חסר. למרות שהיא בכלל מניקרגואה והחבר שלה מקנדה. כן. אבל זה פשוט חסר, אין, זה חסר, חסרים הדברים בדיוק דיברתי האלו. השבוע עם חברה שלנו שגרה בקליפורניה, חברה חדשה ומקסימה ומתוקה, שהיא גם ביררה לגבי להגיע לפה. נראה לי שקצת הורדתי אותה מזה. אני חושב שגם הגיעה, מה היא? גם מאזינה לפודקאסט, נכון? יכול להיות, יכול להיות. כן, כן, נו, אנחנו אוהבים אותך, את יודעת, אנחנו לא מזכירים שמות. לא של ישראלים. אז אמרתי לה, לתסכול הזה, שבאמת הילדים, כאילו רוב הילדים פה הם אמריקאים, קנדים, זה צריך לעשות לפי היומן, פתח יומן, כאילו לקבוע בסקייג'ול, ואיזה שבועיים חודש מראש, וזה תמיד כאילו שעתיים על השנייה, אוי ואבוי אם לא. הכל כזה כאילו זה כזה נורא פורמלי. זה מה זה לא אנחנו, ואנחנו הכי כאילו, אמרתי לה, אני לא רגילה בארץ, נכון, אנחנו כל יום היו אצלנו חבר'ה, לא היה דבר כזה שלא היה, או שהיו אצלנו שהילדים היו אצלנו אבל גם חבר'ה. בקריבים זה היה ככה. נכון. גם בקריבים, כל הזמן, הדלת הייתה פתוחה, ילדים היו הולכים החוצה, אם היינו רואים שזה, אז היינו סוגרים את השער של המתחם, כדי שלא ייכנסו מכוניות. והם היו משחקים שם כל הזמן. נכון. זה היופי, ופעם הם היו הולכים לשכנים, וקריסטל ומל היו שומרים, ופעם היו מביאים את הילד אלינו, את הילדה, כאילו, ואיתי ובן, ותמיד היה כזה... כן, היה כיף. זה היה נכון כזה, ופתאום... זה לא זה, כאילו, מה זה לא זה? זה, פשוט אחר. אז היא אמרה לי שכל החברים שלה ישראלים, שגם לה יש חברה צרפתייה, וחוץ מזה כאילו כולם ישראלים. וטוב, בארצות הברית יש המון. במיוחד באזורים כמו קליפורניה, ניו יורק, כן, חמים יותר. מיאמי יש המון ישראלים. למרות שיש גם באזורים הקרים, אבל באזורים אני בטוחה החמים שהרבה יותר. מבחינת ביקוש, מבחינת תנועה, מבחינת... כן, היא אפילו דיברה איתי תוך כדי שהיא הלכה לאסוף את הילד מבית ספר, וראתה שמאוד אימא ודיברה איתה. ושמעת אותה מדברת כאילו עברית. בסדר. גם לנו הייתה סיטואציות כזאת בחכו, שלקחתי את לולה. אבל כן, לקחתי את לולה, וכאילו נכנסה אותה לגן, ופוגשת עוד שתי אמהות חמודות, ישראליות, ומדברים, וזה כיף. אבל שוב פעם, זה הסיפור, כי הקהילות, לא פה, לא באזורים האלו, אנחנו לא יודעים, אנחנו מכירים רק את קוסטה ריקה כרגע, אבל הן לא אולי מספיק מבוססות על מנת שיהיה להם מספיק כוח לאמץ את החבר'ה החדשים שמגיעים, ואז כדי לא לצאת קרחים מפה ומפה, אז הם פשוט הופכים את זה כמו שאנחנו אומרים, לסוג של שירות, שהוא שירות שהוא חשוב. הוא שירות שהוא חשוב, כי מה לעשות? צריך, וזה חשוב. קודם כל, צריך שתהיה את המסעדה שמגישה את האוכל לטוב, וזה הדבר הראשון שגם רואים את זה. תחשבו, אני באמת, נגיד שאנחנו היינו בקריבים וזה, ופתאום באנו ואכלנו אוכל ישראלי, אוכל, איך אומרים? אוריינטלי? מזרחי. אוכל מזרחי, אז זה גם היה אצל סיסו, וגם אצל טוני. זה היה כיף, איזה כיף, לאכול פלאפל. אצל שניהם, כאילו, טעים, פשוט חוויה. סבבה לאללה, ואוכל טוב, והחומוסים וזה, וואלה. טוני בכלל זה עילוי מבחינת אוכל. אני אוכלת אצל הדברים שאני בחיים, בארץ בחיים לא הייתי נוגעת בהם, כאילו כל מיני סיגרים, מתוקים כאלה, והיא עושה כאלה דברים יצירתיים וטעימים, גם כשאנחנו באים אליה באופן אישי, וגם במסעדה ובסעודות, זה מטורף, זה אי אפשר להפסיק לאכול. אבל זהו, זה החבר'ה מאוד מוכשרים, כולם, תשמעי, יש גם טוני וגם רוי סיסו וגם במנואל אנטוניו, וגם שאכלתי אז בתמרינדו שם, אכלתי איזה פלאפל. כן, אני עוד לא. ובאמור, שהוא כבר לא... כן, שהוא סגר לצערנו, וגם החבר'ה, תשמעי, גם דאצ'ו, וגם ליאור, וכאילו,
ישראלים יודעים להכין אוכל, זה משהו ליאור שהוא נורא בכלל, נורא זה חזק. טבעוני, אני חייבת כן. לפרגן לטבעונים. ליאור- למרות שאצל כולם יש אופציות טבעוניות, אבל שמה זה משהו אחר, זה ליאור זה כישרון ממש. מטורף, זה ביסים שאתם לא מבינים, כן, מי שאוהב אוכל לצערנו טבעוני. עוד לא היינו במסעדה שלהם, אבל אכלנו מהם מהשוק. אבל בשוק כן. בדומיניקל היינו וחבר'ה, קונים המון. זה יצירתיות שאתם לא מבינים בכלל, הרעיס. כן, יש מנה טבעוני, שגנבתי ממנו אפילו. אבל טוב, אנחנו חזקים היום בפרגונים. למרות שככה צריך, דרך אגב, צריך לפרגן. לגמרי, אבל למה לא בעצם? בדיוק. זה היה נורמלי, לפרגן ולחבר בין אנשים. זה משהו שאנחנו מוצאים את עצמנו עושים בלי הפסקה. ואנחנו נמשיך מאהבה. לעשות. כן. לפעמים אנחנו מרגישים תסכול שזה לא... אנחנו לא מצפים לקבל בחזרה, זאת אומרת, כל העניין בנתינה זה לא לצפות לקבל בחזרה, אבל... אני לא שם אבל פה תשחררי. לא, יש איזה, זאת אומרת, לי אישית, אני לפעמים, גם אתה קיבלת השבוע ממישהו, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? כן, בטח, קיבלת... רשימה. בסדר, אז אמרתי לו, תשמע בקשה, חבוב, זה עולה כאילו, כסף. זאת אומרת, התשובות שהיית עונה זה קורס שאתה שילמת עליו המון כסף. זה היה פשוט בדיחה. ועם כל הכבוד, כן. בסדר, זה החוצפה הישראלית. לשים גבולות. זה לא, זה מעבר לחוצפה הישראלית. בסדר, יש גם כאלו. אני נשאלתי, זאת אומרת, מישהי מקסימה שדווקא, שגם מאזינה לפודקאסט, היא שאלה אותי, זאת אומרת, שאלות על עיצוב אופנה, שדברים שאני עושה שנים, ודברים שאני עושה כשירות, זה, זאת אומרת, מה זה שאנחנו אפילו לא חברות, זאת אומרת, למה את חושבת שאני עכשיו ילווה אותך ליצור בעצם משהו, ישקיע מזמני. אוקיי, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. בואי, אם אנחנו כבר מפתחים את זה, עוד לא, אל תדאגו, נגיע גם לראש השנה. אבל אני חושב שזה העניין. אנחנו במבוא לראש השנה. אם אנחנו מדברים על שפע ותודעת שפע, ואנחנו יודעים שיש מספיק לכולם, אז זה הדיסוננס שהוא גם מגיע אלינו. זה בדיוק כמו, אני לא יודע, הדבר הנכון זה כן לשתף את המידע. באמת, יש שפע, מי שמאמין בשפע יודע אבל הגבולות, בדיוק, מה הם הגבולות שבהם ברור, בטח שאני אעזור. כי הכיוון השני, כי יש פה, תמיד יש שני כיוונים שהם, זה לא שהם מושכים, הם דווקא משחררים לכיוון האחר. זאת אומרת, שאם, נגיד היה לי בחור שהתעניין בליווי העסקי שלי, ואני חושב שעשיתי טעות, ונתתי לו את כל הסילבוס של הקורס. ואז הוא אמר, תשמע, נראה לי שאני לא צריך לעשות את זה, כי פשוט פירטתי שם הכל. אבל זה הסיפור. קודם כל, מה ששלי, הכל בסדר. אבל נראה לי זאת התובנה. זה קורס של ליווי יזמים של נדל"ן. מתקשרים אליי. בארצות הברית. כן, מתקשרים אליי משקיעים, כשאני מזהה את הצורך, לפי השאלות. תמיד אני שואל, באיזה כובע אתם רוצים? האם אתם רוצים להיות משקיעים, או האם אתם רוצים להיות יזמים? כי יש שני מוצרים. אני נורא אוהב יזמים, כי יש לי איתם שפה משותפת. כיף לי להתרגש. וגם המורה שבך שאוהב ללמד. כן, וזה המורה. אז אחד המוצרים זה ליווי נדל"ן, פשוט למד איך מקימים עסק נדל"ני בארצות הברית. ברוך השם, היו הרבה הצלחות וגם הרבה כישלונות. אז בניתי איזשהו קורס שהוא מאוד מאוד מומלץ. לא משנה, אבל זה בדיוק העניין. לפעמים כשאנחנו רוצים לשחרר ולתת, באמת מכל הלב, צריך גם להרגיש באיזשהו שלב שהצד השני גם רוצה לתת, להוקיר. בין אם זה בא לידי ביטוי בקונסיגנציה כזאת או אחרת, או אוקיי, סבבה, כמה זה עולה? כמה שווה השעה הזאת?
מה אני חייב לך? את יודעת מה? בואי, אני אספר סיפור. ואז, אני חושבת שאנשים מעריכים הרבה יותר דווקא כשהם משלמים. כשהם משלמים, לגמרי, לגמרי. ואני חושבת שאם אבל אתה לא תשמעי, תגיע, תשמעי. אני למדתי את זה בדרך הקשה, טוב, תספר את הסיפור. כשאני באחד הטיולים העסקיים שלי, ביקשו ממני עזרה, קבוצת רכישה היא גדולה, אבל במונחים בינוניים, כאילו, קבוצה של כמה מיליונים, שהערך שלה הוא כמה מיליונים, ואמרו לי, תשמע רועי, אנחנו צריכים שתלך ותקים לנו איזשהו מערך שקשור לאיזה פורטפוליו, לקבוצה, כמה בתים שהם קנו, שאני אסדר להם שם את כל מה שקשור לשיפוצים. לבנות את הצוות, לבקר את הצוות, לבנות מי שצריך, כל מה שצריך, ברוקרים וזה. לא משנה, וברגע שהם ראו שזה עובד, אז הם ממש רצו קצת יותר, והתחלנו לדבר על סוג של שותפות, ורעיון ליצור עוד קבוצת רכישה, שאני אנהל את כל הסיפור הזה. ובאיזשהו שלב זה כבר היה יותר מדי, כי אני הייתי צריך להיות בפוקוס על העסק שלי, על המשקיעים שלי, על הבתים שלנו. ואמרתי להם, טוב, חבר'ה, תראו, בואו נעצור, כי אני לא יכול לתת לכם את מה שאתם רוצים. יש לי את העסק שלי שהוא גם גדול. הם אמרו לי, רועי, על הכיפק אנחנו מבינים, אנחנו מעבירים לך סכום כסף, כשכר הטרחה, רק תשלח לנו חשבונית. אני לא ביקשתי, אני מבחינתי לא בכלל... אתה עוד הרגשת לא נעים שאתה... הרגשתי לא נעים. אבל זה בדיוק הסיפור. וככה... אבל הם לא הרוב, לא קרוב להיות הרוב. אבל אלו אנשים מקצוענים שעובדים עם הרבה כסף. ואולי זאת הדרך. הם גם מראש לא הלכו על הפרויקט הזה כאיזשהו ניסיון לעשות מה שאתה וניר עשיתם. נכון, מה שאני והם הקציבו לזה סכום שהם יכלו להרשות לעצמם לאבד. נכון. הם לא איבדו, הם הרוויחו יופי יופי, אני דאגתי להם מאוד טוב לפרויקט שלהם. העניין הזה באמת שיש איזשהו יחסים שכדי שכל הסיפור השפע, כל הדבר הזה יעבוד, זה חייב להיות דו-כיווני, וברגע שזה לא דו-כיווני, נגמר. צריך להיות איזשהו בלנס, וזה לא קיים הבלנס הזה, לצערי לא קיים הבלנס הזה, אבל אנחנו לא נוותר. אנחנו פשוט כן נשים את הגבול. היום הייתה לי שיחה, היום אני מדבר הרבה, הייתה לי שיחה, ועצרתי, נכון, חצי שעה, 35 דקות, לא בשביל משהו, גם השיחה הייתה נהדרת, קולחת, נכונה, עניינית, עם אשת עסקים שהיה לי נורא כיף לדבר איתה, וזהו, והיה שם, זה היה מאוד ענייני, מאוד נכון, וזהו, וסבבה. מאיפה ממשיכים? אני לא יודע, אבל שמנו את כל הדברים ומתקדמים הלאה. אנחנו אנשים גם שמאוד אוהבים אנשים, מאוד אוהבים לדבר עם אנשים, מאוד אוהבים לדבר. זה בסדר. אני גם לפני, אבל זאת אומרת, זה כמעט אין יום שלא פונים אלינו, ואז לפני שבוע שעבר, אני חושבת, דיברתי גם עם איזה זוג מקסים מגרמניה ששוקלים לעשות את זה, והשקעתי שעה עבורם. הם לא ביקשו, הם היו ממש עשירת אותה. אני כאילו, אני מתחילה לדבר, אני לא יכולה להפסיק. אבל אחר כך אני תופסת את עצמי, זאת אומרת, כמה שעות אני יכולה באמת להקדיש לאנשים, בזמן שאני גם בתקופה כזאת, בין עבודות. בין עבודות. אז... כי בגדי ים, צריך לשים את הגבולות. הבגדי ים עוד לא ממשו את הפוטנציאל הגדול שלהם, אני בטוחה שזה עוד יהיה מותג גדול. זה כבר מותג גדול, אבל זאת אומרת, זה יהיה בינלאומי וידוע. זה עוד לא בחשבון בנק נראה ככה. אז בתקופה כזאת, זאת אומרת, אני נהנית מהנתינה. אני גם כל כמה זמן עושה גם נומרולוגיה באהבה, כל מי שפונה אליי בגדול שאין לה,
שאין לה יכולת לשלם, אני תמיד אעשה בשבילה, אני תמיד אעזור. אפילו בשאלות קטנות, בכיף, תמיד. כן, אבל... ולמה לא? זה בסדר. אבל עניין הרילוקיישן וטיולים והמלצות, זאת אומרת, לא, אני אנחנו יכולה העברנו להבין. את זה מעצמנו, אנחנו פשוט מעבירים את זה לאנשים שזה המקצוע שלהם. אנחנו נעזור בכל מה שאנחנו יכולים. אנחנו, נקרא לזה, המשפך השיווקי כביכול של העשייה שלנו, בין אם זה ברשתות החברתיות או בפודקאסט, זה תמיד ילך לבאמת מה שאנחנו מקצוענים בו, שזה קשור לליווי נדל"ן, ייעוץ נדל"ני, לשירותי אופנה וגרפיקה. עכשיו גם את הבניית אתרים וה-SEO. אלו המקומות האלו, אבל מעבר לזה, אני חושב שהמטרה שלנו זה באמת שיהיה לנו חברים פה, שאנחנו באותו ראש, ועם אותו סולם ערכים, אנשים טובים, ששמחים לתת באהבה, עם ילדים, שנוכל לשגשג ביחד. זה חסר לי, זה כל כך חסר לי. עסקים עם כנות ואינטגריטי, שזה דברים שאני לצערי לא מוצא. טוב, עזבי אותך, שפכנו. בואו נלך לערב ראש השנה, שעשינו אותו בבית חב"ד, והיה נורא מלא, והיה כיף, והיה זהו, מרגש. אנשים שואלים איפה חוגגים, איפה ברילוקיישן וזה, אז אני לא יודעת לגבי מדינות אחרות, אבל טוב, בעצם גם חברה שלנו מארקנסו, הם גם עשו בבית חב"ד, וזה היה מקסים, היה מפוצץ באנשים. יש גם, זאת אומרת, שגרנו דווקא יותר בקוויטה, אז אנחנו תמיד אירחנו, כמו בשבתות. אז איפה חוגגים? אז בקוסטה ריקה יש כמה בתי חב"ד, ולנו יש בית חב"ד בחקו, אז היו אמורים להיות 2 מוקדים לחגיגת ראש השנה, והיינו צריכים לבחור, ולשמחתנו הגדולה. לא היינו צריכים לבחור, פחות לשמחתנו שחברה שלנו נאלצה לבטל, אבל כן, אבל זה באמת עשה הקלה שלא צריך לבחור, וכולם היו ביחד, כמו בהתחלה. למרות שאת יודעת מה, שאני מדבר עם הרב על הדברים האלו, הוא תמיד אומר לי, רועי, תהיה שמח שיש בחירה. תהיה שמח. יש מספיק לכולם, וזה טוב שיש דברים שונים, שזה מתאים ליותר אנשים. ככל שיותר אנשים יחגגו ביחד, כי יש כאלו שלא מתאים להם חב"ד, יש כאלו שלא מתאים להם פה, וזה על הכיפק, זה הגישה שלו, אני אוהב את הגישה הזאת. בפורים, הרבה מהקהילה לא הגיעו לאיפה שאנחנו חגגנו, כי זה באמת לא היה, כי זה היה תחפושות, והיה קצת חשוף, היה בריכה, ולא משנה. והייתה בריכה, אז זה בייס, זה ממש בייס, אני לא חושב שזה עניינים של והייתה מילה פריצות גם. אז הם לא, הפכו את זה למשהו אחר. לא היו כולם ביחד, וזה היה מבאס. אני חושב שזה סתם סיפור שאפף את כל העניין הזה. היה הרבה, יש פוליטיקה, אין מה לעשות. לי אישית זה משהו זאת אומרת, אנחנו כל הזמן אומרים, כוחנו באחדותנו, ואז על כל מיני חילוקי דעות הקהילה מתחלקת, זה מבאס. נכון. כי במיוחד לנו שאנחנו לא רואים את כולם ביום יום, אז אנחנו, כשמגיע איזה חג או איזשהו אירוע, אז זה מבאס שיש הפרדה. אבל הנה, פה ראינו את כולם כל יום. זה כל כך בייס שאנחנו פשוט תקופה ארוכה מאוד, עשינו שבתות רק אצל חבר שלנו. שזה היה רק אנחנו. כדי לא לבחור, אנחנו פשוט כאילו היינו רק איתו, ובסוף יצא שהתרחקנו לגמרי מכולם. כן, אז אבל אמרתי לך את זה מההתחלה, אם אנחנו בוחרים לעשות את זה ככה, אז יהיה לזה מחיר. אבל רצינו, כאילו, אני הרגשתי שלם בלשלם את המחיר הזה. אני מבחינתי. בדיעבד, היינו צריכים לעשות בבית, אבל לא משנה. לא שזה היה משנה. התגעגענו לבית, כן. אבל זה כן, זה משהו נורא מפריע, ואני חושב שזה משהו שהוא בדיוק שורש הבעיה.
אבל כנראה שזאת רק בעיה שלנו. גם היקום אילץ אותנו, יש לנו כבר... אני כבר לא יודעת כמה זמן, כבר זה... כן, כמה חודשים יש לנו סיפור עם הרכב, שזהו, אנחנו כבר כמה חודשים לא מתכננים טיולים, היינו מטיילים פה, היינו נוסעים, לי אישית זה ממש ממש קשה, כי אני מרגישה שאני בכלא מאוד יפה עכשיו. זה כמו לגור במושב, בלי רכב, אתה לא יכול בלי רכב. אבל הנה עוד משהו, הנה עוד משהו. יש רכב, אבל אי אפשר לדעת מתי הוא יחליט להיתקע, והיו לי מצבים קשים עם לני, ואני לא נוסעת אליו לבד. זה פעם ראשונה מאז גיל 18 שאני במצב הזה, זה קשה לי. בסדר. איך אמרה לנו חברה מהקריבים? מה היא אמרה? אנחנו נזכיר איזשהו רכב, אז אמרנו כן, נזכיר רכב, איזה כיף זה להזכיר רכב חדש, וזה, אמרה איזה כיף זה לנסוע לו רכב שנוסע. קוסטה ריקה, מאמי, קוסטה ריקה, זה קורה, גם יש עכשיו תקופה שהרבה חברים שלנו גם עם בעיה ברכב, כן. כן, זה היה פור אביד, מה זה, זה פה עם הרכב יש לו בעיות, אתה, אין לך מה, הוא הופך להציץ, אין לך מה לעשות איתו. כי המסלחניקים פה זה זוועת טובה. גם לא שווה למכור אותו, באמת, יש פה חבר'ה שפשוט מחזיקים את הרכבים, ויש עוד רכב ספר. זה גם נפוץ, אבל אתה יודעת, זה לוקח אותי לעניין של הערב חג, אז אנחנו מגיעים, והיה כל כך כיף, לי היה נורא כיף, כי גם אני לא ראיתי את שיעה, את הרב הרבה זמן, נורא התגעגעתי אליו. התגעגעתי לחבר'ה שיעה ועדינה שמנהלים פה את בת חב"ד. מדהים, עושים עבודה נהדרת. חמודים מאוד. וכיף, וגם את הערב כלחתו. עכשיו, תראי איזה, אפילו אני קניתי בגדים לכולם. קניתי שמלות, קניתי... זהו, החנויות פה זוועה. ניסינו למצוא, יום לפני ערב חג, היינו ביחד בחגו, וניסינו למצוא בגדים לכולם, ואפילו הלכנו לאיזה חנות, לי מאוד חשוב הקיימות, אז הלכנו לחנות מפונפנת. כן, ולא מצאנו שם כלום, כאילו הכל היה מכוער ויקר. אין לי בעיה עם היקר, אבל כאילו, שיש שווה את זה. כן. זה לא היה שווה את זה. ואז הלכנו לחנויות הזולות, שבאמת הרגשתי שאני מוכרת נשמתי לשטן, ללכת לחנויות זבל. אבל איך קפץ עלינו אמריקאי? You don't understand, you don't understand. כן, ישר בא. תחתונים בדולר. כנראה, אמרתי כאילו, אלוהים ישמור כמה דפקו את הגרינגו הזה, שהוא כל כך מתלהב מהרמה של תחתונים, שלא הייתי בחיים שמה עליך או על הבנים שלנו. שבדולר. אני קניתי בשביל לחלק לקבצן בחוץ, מרוב שזה זול. באמת, נראה לי מה הגרינגו הזה עבר, אלוהים ישמור. כמה ניצלו אותו פה. אבל זה תחתוני, סימלס מזעזעות, שכאילו ממש באיכות הכי פח שיש. בחיים לא הייתי נותנת לבנים לשים על עצמה. וטוב, גם בגלל שאני ברוב השנים שלי הצבתי הלבשה תחתונה, אז אני לא זוכרת מתי קנינו תחתונים וגרביים. עד היום. כן, עד היום זה משמש את כולנו, אבל עכשיו כבר מתחילים, לא מזמן קניתי ללולה פעם ראשונה. אולי תתחילי, כמו שהרמת שקים, שזה פשוט עשית איזה כשלך של תחתונים גרביים. אז לא חייבים, תביא מסין איכותי. לא יעזור. אין סיכוי. נקבל מכות. טוב, אז קניתי בגדים, ממש גבר חי מאמצע. לא, זהו, וכולנו לשמחתנו, יפים. זה מה שהיה גם בקוויטה, שהיה חנות יד שנייה, אז יש פה חנות יד שנייה מגניבה שקוראים לה Second Chance, במקום Second Hand, זהו, ומצאנו שם בגדים לכולנו, והיה מהמם. כן. אני גם כבר במסע כזה להורדה במשקל, מאוד איטי, מאוד מאוד איטי, למרות שאני כל יום נכון, אני... את מרזה, ממי, את מרזה יופי. לא, זה מאוד איטי, כי בחיים לא היה לי ככה איטי. משהו, הרבה נשים מזדהות איתי שאני מדברת על זה, משהו מה7 לאוקטובר, כאילו הגוף, זה ידוע בעולם הדיאטות
שעושים דיאטות כסח וזה, או כאילו כשהגוף לא, התזונה כזה דרסטית, קיצונית, אז הגוף נכנס לאיזה מצב של סטרס ופשוט מצב של הישרדות, והוא אוגר, הגוף אוגר פשוט שומן, הוא אוגר את השומן ונאחז בו ולא נותן... הוא לא מפרק אותו, כי הוא יודע שהוא נמצא כן, והוא חושב שהוא צריך אותו להישרדות, והוא לא יודע מתי יבוא האוכל וזה, למרות שהאוכל בא. זה קורה גם כשמתאמנים. במיוחד אומרים כן, גם כשמתאמנים קיצונים. כשמתאמנים קיצונים מדי ולא מצליחים להרזות, כי הגוף פשוט לא שורף את השומנים, הוא משתמש במשאבים אחרים. נכון, נכון. אז האמת שבגלל זה גם אני התחלתי, הייתי עושה אירובי כל יום, ועכשיו התחלתי כזה לחזור גם ליוגה, לפילאטיס, אין על פילאטיס. זהו, אז השרירים כבר קיימים, אבל הם מוסתרים. לאט. אז אני כולי סוף סוף אחרי, לא יודעת כמה זמן, לא היה לי חשק לקנות לי בעצמי בגדים הרבה זמן. היא חיכתה שאני אקנה לה. לא, אני חיכיתי שאני לא אראה בחודש שישי. אז זה ירד קצת, עכשיו נראה לי זה חודש שלישי רביעי כזה. אז קנית לנו בגדים, לבשתי סמלה, כמובן לא צמודה בבטן, אבל... סמלה מהממת. סמלה מהממת, וכאילו הגענו בזמן. הרגשתי כאילו, הרגשנו... $1,000,000. כן. ואז מישהי חמודה מהקהילה. דיברתי איתה, לא חשבתי שהיא תגיע, פתאום ראיתי אותה והתלהבתי, ובאתי אליה וזה, ואני רואה אותה מסתכלת לי על הבטן. ואת מחזיקה גם את לני. אני מחזיקה גם תינוקת, כאילו, נו באמת. קיצור, אז היא הסתכלה לי על הבטן, ואני רואה אותה מסתכלת על הבטן, ואני כזה בראש, כאילו, יאללה, תראה, זה כמו גבר שמסתכל על החזה, כאילו, תרים את הראש. ואז היא אומרת לי, רגע, את בהיריון? את לא בהיריון, נכון? ואני בלב כזה, וואי, תמותי עכשיו. סתם חס וחלילה, אבל באותו רגע כן. אבל זה מסכם את הרבה דברים שהיו לנו שם. תקשיב, כשאני הגעתי לשם, היה איזה בחור, שבא, מה, אתם פה? עוד לא עזבתם? אני אומר, פאק, מה נסגר? עכשיו אנחנו לא ציפים, זה גם העניין של הציפיות, אנחנו חודש וחצי עם בעיות ברכב, הרוב יודעים את זה, אף אחד כמובן לא שאל אותנו אם אנחנו צריכים משהו. לא, ממש לא, למה? אף אחד, אבל לא ציפינו, אבל האמת, גם... מי שכן שאל אותנו זה החבר'ה מפה, זה מרטין, היחיד, כאילו. הוא באמת שכן... שכן, כן. כמה פעמים הוא הציל אותי שנגמר לנו הגז, ולא היית, כאילו, יש לנו, הוא כבר חושב שבכוונה אני מסיים את הגז כשאתה לא נמצא. כבר 3 פעמים או 4 הוא הסיע אותי לסופר, שהוא גם מחרם את הסופר, כי הוא חושב שהם גובים ממנו תמיד יותר, בגלל שהוא בלונדינים, עיניים כחולות. אז הוא לוקח אותי עד לסופר ולא נכנס איתי. אבל ונחזור רגע לקהילה, מה שהיה לנו שם, פתאום, את יודעת, גם הקטע של היציאות בין כניסה, אבל גם, את יודעת, אנשים מדברים מאחורי אגב, ולפעמים זה נפלט החוצה. זה הזכיר לי באמת משפחה. זה הזכיר לי את המשפחתיות של הארץ, שכולם מרחלים על כולם, כאילו, שבאים ומאירים לכולם. אמרו לנו על הרכב, פה, שם, תחליף את הזה, תעשה את הזה, תן אותו למישהו, כאילו אתה לא בארץ, אז תדפוק מישהו אחר. למה? אני לא אדפוק מישהו אחר. ושילמתי... קניתי בפיצוצייה משהו, ואז המוכר אומר לי, תקשיבי, זה מזויף, אז אמרתי לו, אוי, באמת, אני לא מאמינה, אז הוא אמר, לא, אל תדאגי, תתני את זה טיפ איפשהו. אני אמרתי, כן, אני מלצרית, ונתנו לי את זה טיפ איפשהו, כן, תודה. סתם, או שאמרתי למישהו, אני מעדיף להשאיר את זה, אז בוא תקנו קודם אוטו, כאילו אני, מסתכלים עליי, כאילו גם בקהילה, כאילו אני איזה אוליגרך, מצד אחד. מצד שני, גם כבר התחילו לדבר על רומי. אנחנו מושקעים בארצות הברית. בסדר, שחשבו מה שרוצים, על הכיפק. לא, הבת שלנו הולכת פה לחוג ציור, הבת שלנו ציירת מתחילה, אבל וואי, אלופה, מוכשרת בטירוף.
כן, טוב, אז אני מציירת גם, כמובן, אבל נראה לי היא עוקפת אותי בסיבוב. זה משהו אחר, כל אחת מכן יש לה גם את התת משקיעה, שלה. מאז שאני אימא, אני לצערי לא מציירת הרבה, אבל תוך כדי הציור, היא גאווה גם גדולה. היא עכשיו, היא מאוד נורא התקרבה מחוברת למורה, למורה, כן, והיא המורה מדברת מקסימה, איתה. וזקנה היא פה, רומי שלנו עוברת הרבה, כי יש הרבה ילדים בגילאים שלה קטנים, אבל לא, אבל גם היא אין ילדים בגילאים בעצמה, שלה. זה מה שאתם ראיתם, עשינו פרק דרך אגב, רעיון עם המתבגרת, אבל גם רומי בעצמה היא לא כזה יוזמת, זה בא מחוסר ביטחון או whatever. היא גם היא מאוד מצד אחד בוגרת, זאת אומרת, אני מדברת איתה כמו חברה. היא מאוד מאוד בוגרת, אז היא מתחברת מאוד למבוגרות. נכון. ומצד שני, היא מתלהבת נורא משטויות, אז כאילו היא נעה, לפעמים כאילו הכי ילדותית בעולם, כאילו כמו בת 5. אז היא נעה בין זה לבין זה, ואז כשפוגשת בנות בגילה, זה לא או שהיא תמיד משתעממת, זורם. או שזה לא זורם. זה היה גם כן. בארץ, כן. אז, אבל היא סיפרה שם היא למורה שלה. מאוד מיוחדת, היא מאוד יש לה מאוד מאוד את הדברים שהיא אוהבת, והיא לא כל כך פתוחה לדברים חדשים. אבל בסדר, אבל היא מפתיעה, כמו כל שהיא. פעם היא... כן, בסדר, זה לא מובן מאליו. החיים, גם החיים שלנו, של הילדים שלנו, זה לא שגרה. היא גם מצחיקה בטירוף, אבל... אז את המבוגרות היא מאוד מצחיקה, אבל את הפרוצות האמריקאיות פה הם פחות... הם לא מבינים את ה... כן. כן. אז אני והיא נקראות מצחוק כאילו עם דמעות בעיניים, אבל זה... טוב, get to the point. אז זהו, אז כנראה היה איזה יום שהיא הגיעה והיא ממש התחילה לדבר כמה שקשה לה, כמה שהיא בודדה, וזאת אומרת, היה לה יום כזה של צורך בחברות שאין, והיא ככה נפתחה בפני המורה לאומנות, ואז בראש השנה, בסוף הארוחה, ישבנו ככה עם החברים, אז חברה שלנו אומרת לנו, זאת אומרת עכשיו, גם היא לא כל כך בקשר איתנו, אני אוהבת אותה, אבל אין קשר. מהקצת שאני מכירה אותה, כן, ואני גם הפניתי אליה לקוחות, ואני הכי מפרגנת לה בפייסבוק וזה, כאילו... אבל אין קשר, תשחררי, זה סבבה, בקהילה, והכל טוב. לא, אבל זה לא ש... שהיא יודעת ומכירה את הדינמיקה, כן. לא, אני אומרת שזה לא שיש לי איזה משהו נגדה. חס וחלילה. אפילו שהיא לא הזמינה אותנו ליום הולדת שלה. לא שזה, זה פולניה. אני, מה אכפת לי? אבל זה לא העניין. לא, אז בקיצור, פתאום היא פותחת את הפה, היא אומרת, למה אתם לא עוברים לפה? אתה עושה עוול לילדה מיד שתתערבי. לא, ואז היא מספרת שהמורה לציור, שהיא גם מורה שלה לציור, התחילה... לספר לה כמה שקשה לבת שלנו, ושאנחנו עושים לה עוול, שאנחנו לא עוברים... עכשיו, את לא בקשר איתנו, אני כבר פאקינג 5 חודשים, אם לא יותר, מאפריל, חצי שנה אנחנו מחפשים בית, חצי שנה, אין לך מושג בכלל, את לא מדברת איתנו, את לא יודעת מה עובר עלינו. אבל כל אחד חושב שהוא יודע. יודע. אבל את באה ואומרת לנו, אתם עושים עוול לילדה, חצי שנה אנחנו מחפשים בית. אבל זה הסיפור, שכולם מדברים מאחורי הזה, והפר נושא השיחה, אנשים אין מה לעשות. כן, אז היה לנו אוסף של חוויות כזה, של שיפוט, למה לשפוט? אני כל כך קשה לי עם זה. בסדר. זאת אומרת, תמיד, יש לצד השני את הצד שלו, זאת אומרת, תמיד, אין, למה לשפוט? למה ישר להגיע למסקנות ולדבר ולהציג את זה כעובדה? אתם עושים אבל את לא יודעת. אין להם מה לעשות חוץ מזה. אתה באת גם בהפגנתיות כזה, אני לא עובר לפה, אבל זה אחרי חצי שנה של חקר, שכל הבתים היו קטנים מדי בשבילנו, במחירים הזויים. אבל זה לא העניין, אנחנו רוצים לגדל את הילדים שלנו במקום שקט, וכן, באנו לפה, אנחנו אנשי חזון, אנחנו יזמים, ואני יודע, יכול להיות שברגע הזה אתם מקשיבים לנו, אותה משפחה שתגיע לפה ולחיות איתנו. זה החזון שלי, אני לא צריך עכשיו, ובאמת, אני לא רוצה שהילדים שלי יגדלו בחכו. לא רוצה את זה. אין לי מה לחפש שם, אין להם מה לחפש שם.
פה, קרוב לים, טבע חזק, צריך רק פשוט להביא לפה את האנשים הנכונים. אני גם בשבירה פה, כי אני כל הזמן, מאז שאין לנו רכב, אני מבינה כמה בארץ היה לי קל, תמיד גרנו אני במקום מבין כמה אני לא צריך רכב. לא צריך רכב, נשבע לך, לא אכפת לי. הדבר היחיד שמפריע לי זה אולי באמת לא, לצאת תשמע, לטייל, כשהרכב ממש היה לנסוע כמה לסן שבועות חוזה, או... בסן אני הייתי חוזה. עצבני, נסעת באוטובוסים. באוטובוסים, נגמר לנו הגז, הלכת עם האופניים להביא את הלכתי עם אופניים, אבל זה היה התפנצ'רת. סבבה. מה היה סבבה? זה... סבבה, יפה שלי, סבבה, בשביל זה באתי לקוסטה ריקה. לא, כיף לי גם, אפילו כשהרכב היה בסדר, נסעתי עם האופניים ככה לקנות כמה מצרכים, זה חלום, זה כיף. אופניים כפריות וזה, אבל... תענוג. לנסוע ככה ולראות ירוק, הסופר כזה דקה אוויר, לפני הים, רואים תנועה, אותו באופק, נו, זה בחייאת. תענוג. אבל לא, קשה לי באמת, שאני יכולה ללכת ברגל. לא, כלום, זה פה, זה אני עשיתי. קשה לי שאין לי את העצמאות שלי. קשה לי שאין לי את העצמאות שלי עצמאותי ממש. בראש. טוב, אז קיצור, אז לא היית, לא יודע. וגם, זהו, בגלל הסיפור עם הרכב, נאלצנו לסגור את החנות. כן. בגלל שאני לא יכולה בצורה עצמאית. הייתה לי איזו שגרה עם הבנות. כל בוקר נסענו כל הבנות, לקחנו את לולה לגן, ואני ורומי ואלינו פתחנו את החנות, ישבנו שם עד הצהריים, ואז העובדת החליפה אותנו, ואספנו את לולה וחזרנו, ישר אכלנו צהריים, כולנו ביחד, היה מושלם. הקלה. אבל, כן, אבל מצד שני גם, מאז שבאמת, הרי היקום הכריח אותנו להיות בבית, והפסקתי עם החנות, אז פשוט התחלתי להתאמן כל יום, והיה לי... זה לא רק להתאמן. ושכחתי כמה אני אוהבת את זה, כי אני בהכשרה שלי גם מדריכת אירובי, וגם אבל זה גם להיות יותר יזמים, חזרנו כן. לעצמנו, כן, באנו, כן, עשינו, התחילו לי מלא רעיונות. עוד רעיונות, אני, תקשיבי, מה שקורה איתי בארצות הברית מדהים כרגע, אני, כאילו היינו צריכים את הדבר הזה, אני לא, באנו לקוסטה ריקה, לא בשביל להיות שם, להיות קרוב לכל הג'יפה הזאת, לא, אני לא מתחבר. טוב לי להיות קרוב במרחק נסיעה, כמו שצריך היום, לקחת את הילדים לחוגים, עניינים וזה, חברים, אבל מעבר לזה, אני ממש מבסוט איפה שאנחנו נמצאים. הייתי מחליף את זה רק בקריבים. בדיוק חשבתי על הקריבים. כן. כן, איך אם היה תדעו, לנו סיכוי למצוא בית מודרני שם עכשיו. לכו תדעו מה יהיה, אבל אנחנו באמת שוקלים קאמבק לקריבים. הכל יכול להיות. כן. הכל יכול להיות. בא לי- בינתיים הבית היחיד שמצאנו, אנחנו צריכים עוד חודש בעצם לעזוב את הבית שלנו, הבית כי שלנו הבעל פה. דירה חוזר לגור פה. והבית היחיד שמצאנו הוא בית מהמם, פה ממש כמה בתים מכאן, אבל יש לו הזמנה ל10 לילות בנובמבר, 3 שבועות אחרי שאנחנו אמורים לעבור אליו, ואנחנו אמורים פשוט להסתדר עם זה. לפנות את הבית ל10 ימים, כשכל הדברים שלנו שם, לא יודע. ולהשאיר יהיה בית מסודר בסדר, ל-Airbnb. טרנקילה, יהיה בסדר. כן, אני יודעת שיהיה משהו אחר פשוט. יהיה משהו אחר. משהו אחר ופשוט. או לא פשוט, משהו מגניב ויפה ועוצמתי. אז הכל יהיה בסדר. נסתרות הן דרכי האל, זה בטוח. לגמרי. אז זאת חוויית ראש השנה שלנו. האמביוולנטיות הזאת של מצד אחד של הקהילה והישראליות וזה, ומצד שני באמת כאילו, אם אנחנו לא כל הזמן ביחד, אז מה צריך להיכנס לוורידים? יש גם, זאת אומרת, יש מישהו בקריבים שאמר לנו שיש משהו משותף לכל החבר'ה בקוויטה, שהם כולם אנשים שרוצים להתבודד ופשוט מצאו את עצמם ביחד, אבל הם עדיין רוצים להתבודד, כל אחד רוצה להיות ואנחנו כאלו?
זה, לא יודעת, זה מרגיש שאנחנו לא רחוקים. כן, יכול להיות, יכול להיות. וגם הילדים פתאום רומי אמרה שהיא לא רוצה לעבור לחכו, וגם אביתר אמר את זה. אלא אם כן זה ליד החברה כן, ליד שלו. החברה שלו, כן. בסדר, בסדר, אין בזה שום דבר רע. אני שהיא לא חברה, כן, הילד בן 12. תשמעי, אני לא יודע גם מי מקשיבים לנו, אני יודע שאני מסתכל בסטטיסטיקה, מקשיבים לנו בקוסטה ריקה. אני לא מסתיר את הדברים, אבל זה לא שיש עכשיו פה משהו שמחבק ועוטף ודוחף. אין דבר כזה, לא בשביל משהו, הקהילות פה לא בנויות למקומות האלו. אולי באמת הקהילה סנטה? בוואלי, לא, גם לא סנטה, כי אין קהילה חדשה בסנטה, סנטה כל כך יקרה שמלכתחילה אף אחד כבר לא הולך לשם. אלא אם כן באים לפה אנשים שהם עם הרבה כסף והם מתערבבים שם, אני לא יודע. אבל אני לא מכיר מישהו מהחבר'ה החדשים שנחתו בסנטה. יש את הקהילות של האיפים בסנטה טרזה עם כל הפרויקטים וכל הקשקושים האלו, אבל למה קשקושים? בעיניי אני לא מתחבר לכל הפצ'ממה לא שלי. לא היינו שם, לא צריך להשמיע. חלילה, אני לא אומר שום דבר רע, אני אומר שאני מבחינתי רואים 5 ילדים, חבר'ה לא גודל לי שיער ארוך על הראש, כולם שם חמודים, שיער ארוך, זקנים וזה, אני קרח עם עגיל עושה עסקים. זה מזכיר לי שהיינו במונטזומה במפגש, שאז בתקופת הקורונה, וכולם שם נראו כאילו הם יצאו מספר בראשית. את הסבא שדיבר, סבא עיוור, היה לו זקן ארוך כמו במונטי פייתון. מי שמכיר את הסרט, בריין כוכב עליון. זה היה מצחיק. אז ככה אני לא מתחבר על הכיף, הכואב, סבבה, לא, זה היה לי כי זה קיצוני לי מדי מונטזומה. אבל מה שבא לכם, אנשים, אם אתם מאזינים, תבדקו, כל הזמן אני אומר, תבדקו, תראו מה מתאים לכם. אבל הקהילה היחידה שהיא קהילה חדשה, יחסית, ב3 שנים האחרונות, שהם באמת מנסים, אני לא יודע אם יכולים לעזור אחד לשני, אבל לפחות יש איזושהי סולידריות, אנחנו מתמודדים ביחד, אני חושב שזה רק שם, רק בוואלי, בסן איסידרו. לא סן איסידרו, עמק דיאמנטה. דיאמנטה ואלי, כאילו איך שהם קוראים לזה, whatever. לא משנה, מגניב. שזה לא באמת שם, זה הקהילה שם הם מכל האזור, מדומיניקל ואוביטה, אבל הם כן משמרים אותה, מרחקים של יותר משעה. הם כן מתפעלים אותה, וזה לא, אין פה... אבל באמת חבר'ה מקסימים. כן, מפרגן להם, תקשיבי. כיף לי לראות אותם, לגמרי. ממש חמודים. יש שם ממש גאוות יחידה כזאת. נכון. וזה מגניב, וזה באמת מגניב. גם לי מהבחינה האקולוגית, זאת אומרת, כל המפגשים, גם בבית חב"ד, אנחנו כמובן נשארים אחרונים בכל מקום שאנחנו הולכים אליו, אז וחפרנו עם הרב בסוף, ובינתיים כל העובדים עזבו, וגם אשתו כבר עלתה למעלה, ופתאום הוא קולט שהוא לבד עם כל הערים של כלים. שתינו רק, היה לנו כיף. כן. Not for me רק. סליחה. וזהו, אז הוא ביקש מאיתנו לעזור לו לא, ממש לא, לא נכון. הוא אמר, רואי, לכו, וזה, אמרתי לו, מה לכו? הוא אומר, נסתדר עם זה לאט לאט. אמרתי, מה פתאום? טיפה חינוך, כל הילדים בו, היו שם עוד שני ילדים לא הוא לא ביקש, הוא ממש לא ביקש, אני התעקשתי. למה שנשאיר את זה? כשהילדים יבואו, ישימו יד. בסדר, זה לא הפואנטה, הפואנטה לא שהוא ביקש, הפואנטה שכמה זבל אלוהים, כל הזבל, כל החד פעמי, כל הפלסטיק הזה. ומה שהיה כיף עם החבר'ה כשגרנו בפלייר מוסה, שם באזור של אוביטה, אז
אז כל פעם, כל מפגש, פשוט כל אחד היה מביא את אוכל. הכוס, צלחת וזה, לא יודע מה עדיף. לא, גם היו מביאים דברים שלא היה צריך בכלל לסכום, היו כולם אוכלים, והיה מהמם. את רוצה לחזור לשם? ואתה הולך, כי ואין טיפה הביזנס שלך יעבוד שם הרבה יותר טוב מפה. לא היה שם טיפה של זבל, זה היה פשוט מושלם. את רוצה לחזור? ככה זה צריך להיות. את רוצה לחזור? לאזור הזה אין לי מה לחזור. אז יאללה, תשחררי, זה לא משנה, אני אומרת, זה משהו שהוא אפשרי, זה גם יכול להיות. אבל אני אומר... זאת אומרת, אתה יכול גם לשמור, להיות יפה שומר שלי, כשרות, את לא יכולה ולשמור על הדת, לחנך. ולא... סבבה. זה לא עניין של לחנך. זה רק עניין של לחנך. זה ממש לא את עניין מאוד של אוהבת לחנך, זה לחנך. משהו שהוא לא... כמה זבל אתה יכול ליצור בעולם? יפה שלי, נכון. שלא מתקלה. אני מסכים איתך, אבל שוב פעם, זה עניין של תפיסה. זה עניין של תפיסה. בסדר, בקרוב זה לא יהיה תפיסה, זה יהיה אין ברירה, כי כמה עוד זבל אפשר לייצר? כמה? הכל על יש הכיפאק, אוקיינוסים יפה של... שלי. יש איים של תגידי לי, זבל מה, נהיית לי באוקיינוסים. גרטה עכשיו? בחייאת רבאק, אל תשחררי. תשווה אותי לגרטה, מאמי שלי, תודה. עוכרת ישראל. אני מבין אותך, הכל על הכיפאק, מאמי, זה לא בסקופ שלהם. זה לא בסקופ שלהם. זה מה שתמיד יפריד ביני לבין אני מסתכל על זה במשהו אחר. גם בתורה רשום לשמור על הטבע, זה מצווה. כמו לשמור על נפשות, ישמרו לנפשותיכם, זה כמו שיש לך חובה לשמור על הגוף, שאני לא מבינה איך לעשן זה כשר. תשנאו אותי הרבה אנשים, סליחה, אבל... תשחררי. גם עישונים, גם סיגרות, זה לא ברור לי איך זה כשר, כאילו אם... ונשמרתם לנפשותיכם. אבל גם פגיעה בטבע, אני לא מבינה את זה. למרות שאני חושבת שיש הרבה יותר מודעות היום. אהובה שלי, אל תכעסי. שוב פעם, בוב דילן, don't criticize what you can understand. גם אני, בקרבות שלי... הפואנטה שלי מכל הסיפור זה לדון לכף זכות ולא לשפוט. כאילו, לנו ממש היה לא נעים ששפטו אותנו. ואני עדיין אוהבת את הבחורה הזאת שבאה ואמרה עוול, כי היא באה, סך הכל היא אמרה את זה מתוך אכפתיות ומתוך כוונות טובות. היא לא באה לרחל, אבל למרות שזו הייתה חוויה לא נעימה. ממי, תקשיבי לי, עזבי אותך. עם עובדות אי אפשר להתווכח. גם פה אני לא מקבל את זה. זה לא שהיא בסטי שלך, החוקיות וזה, והיא לא ראתה אותך 3 חודשים, ופתאום גדל לך הבטן, מה, את בהיריון? זה לא זה. לא דיברתי עליה, דיברתי על מי שדיברה על הבת שלנו. כן. קיצור, די, עזבי אותך. בואי, אנחנו שנינו משחררים פה היום, יורים על אוטומט לכל כיוון. זהו, אז כמו שאתם רואים, אנחנו מוצפים כמו אחרי ארוחה משפחתית רגילה. כן. גם כשאתם בעצם יוצרים איזו משפחה חדשה, שהיא בכלל לא המשפחה שלכם, יש את אותם דינמיקות כיפיות, במרכאות. תעשו הרבה ילדים, שיהיה לכם כל כך הרבה עומס בכל מה שקשור למשפחה שלכם, ואז תהיו מרוכזים בעצמכם. אולי זה הסיפור כאן. סך הכל, באמת, ארוחות שישי שלנו, אנחנו, ברוך השם, באמת, 7 אנשים, זה מדהים. כן, מדהים, זה אף פעם לא 7 אנשים, זה תמיד יותר. לא, אנחנו 7. כן, אנחנו בעצמנו שבט קטן, זה מדהים. זה כבוד וזכות גדולה. לגמרי. אז חבר'ה, תעשו טוב, באמת. תדונו לכף זכות. תדונו לכף זכות בשנה גם הזאת. את הדודה שהצבנה אתכם. יום כיפור, זה למי שצם, שיהיה צום קל ומועיל וגמר חתימה טובה. שנזכה לעשות טוב ולהשפיע בשנה הזאת. שיגמר כל הבלגן הזה. אמן. ומה אני אגיד לכם? בואו להשקיע בארצות הברית. תעשו משהו עם הכסף שלכם, כי חבל. תקנו ג'ינג'רית. ותקנו ג'ינג'רית. ושיהיה באמת שנה טובה. אנחנו שולחים לכם חיבוק חם, בעזרת השם, שבשנה העברית הזאת ניפגש פנים אל פנים, בין אם זה בישראל, לא בטוח, אבל אולי בקוסטה ריקה.
או אולי ביעד הבא, לך תדע. או אולי ביעד הבא, אולי בארקנסו, או בפורטוגל, או במקסיקו. מי יודע, זה הכיף, הכל פתוח. כן. אז חבר'ה, תשמרו על עצמכם, המון המון הצלחה בכל מה שתעשו. אסטה לואגו. אסטה פרונטו. אסטה פרונטו. תודה רבה שהאזנתם. מוזמנים לעקוב אחרינו בפייסבוק ובאינסטגרם, ואחת לשבוע פה איתנו בפודקאסט. מוזמנים לרשום תגובות, לשאול שאלות, ואנחנו מבטיחים לענות לכולם. פורה וידה!